שלום לכולם, אני יניב שפירא, מעצב תכשיטים והבעלים של בית ספר לצורפות בתל אביב. בית ספר מספר 1 בארץ ללימודי צורפות. היום אני רוצה לדבר אתכם על נושא של טכניקה מאוד חשובה בתחום הצורפות. תחום השעווה הנעלמת. שעווה הנעלמת זה חומר מאוד, קודם כל זה עבודה מאוד רגועה, יותר שקטה מכל עבודה אחרת בצורפות. זו עבודה שאפשר להגיע לדברים שהם אמורפיים, אפשר להשתמש עם כל מיני סגנונות של חומרים, אני עוד מעט אסביר לכם עליה. היתרון שלה שלפני שאני מייצר את התכשיט אני יכול קודם כל לראות איך הוא הולך להיראות וגם אני יכול לדעת מה המשקל שלו כדי לדעת לתמחר אותו בצורה הכי נכונה, אוקיי? אז בואו נראה לכם במה אנחנו הולכים לעבוד במסגרת הקורס. יש לנו למעשה כל מיני סוגים של שעבות. יש לנו שעבות בצבעים שונים ויש לנו שעבות בחומרים שונים. יש לנו פה פלטות משעבה. פלטות משעבה יכולות להגיע בכל מיני צבעים, יכולות להיות להגיע בכל מיני עובעים, זה עובי למעשה של 4 מילימטר, זה יכול להגיע 6 מילימטר, 10 מילימטר וכן הלאה. עם הדברים האלה בדרך כלל מה שאני מייצר, זה מייצר, אני יכול לייצר תליונים, אני יכול לייצר מקומות, צורות שהן חלולות, כן? אני יכול לייצר עיגולים, אני יכול לצייר פה את דוגמה של משהו ששלחתי ליציקה. איזה מישהו גילף בשעבה את הצורה כמו שצריך, כן? ומתוך זה למעשה יצר צורה. אם תסתכלו מכל הכיוונים, אתם רואים שזה ממש חלול, כן? אני יכול להגיע לדברים שהם אמורפיים, מאוד מאוד חשוב ומאוד קל להשתמש בזה. בנוסף לזה אנחנו נשתמש מה שנקרא בדפי שעבה. יש דפי שעבה שהם מאוד דקים, בדרך כלל איתם אני יכול לעשות גם הטבעות של חותמת אצבע, אם אתם רוצים לשים את החותמת שלכם או משהו אחר. אפשר גם להעתיק מפתח אם בא לכם, גם מאוד מאוד קל. חומר מאוד קל, מגיע בכל מיני עובעים וכל מיני צבעים, קל מאוד להשתמש איתו, כן? בנוסף לזה, אם תסתכלו פה, יש כאן גם דוגמה שהשתמשנו באותו דף שעבה, טיפה יותר עבה בצבע ירוק, שאני יכול לעשות משהו, ליצור משהו שיש לו נפח, כן? אפשר להגיע את זה להרבה מאוד דברים. בנוסף לזה, רוב הדברים שאנחנו עושים בשעבה זה בעיקר טבעות. אז יש לנו כל מיני פרופילים שאנחנו משתמשים איתם, זה תלוי איזה טבעת אתה רוצה לעשות. אם אתה עושה טבעת שהיא טבעת אירוסין, או טבעת ניסויים, או טבעת חותם, הפרופיל שלה משתקנים כאן ביחד, זה פרופיל מעולה, מעולה לטבעת חותם. אתם רואים, יש את החלק העליון, יש את החלק העגול שלו, הוא מעולה, מעולה לטבעת חותם, כן? הוא מגיע בכל מיני צבעים וכל מיני גדלים. כאן יש לנו פרופיל שהוא עגול. הפרופיל עגול מתאים לי לטבעת ניסויים או טבעת אירוסים, שבעזרתה אני יכול לעשות לי את הצורה שאני אוהב, כן? בואו תסתכלו פה, תעבור לפה להלאה, כן? כאן בטבעות אני יכול לעשות טבעות שטבעות שהן מבנה. אני עושה טבעת שבתוכה יש לי אבן, אני בונה את הצורה של הטבעת מכל הכיוונים. אני בונה, מחליט מה הרוחב שאני רוצה, מחליט מה האובי שאני רוצה, ובסופו של דבר אני מדקק את החומר לאובי שאני רוצה להגיע אליו, כן? מאוד חשוב להגיע לאובי שהוא 0.8 או מילימטר. בנוסף לזה אני יכול ליצור כל מיני טקסטורות על המתכת. זה טקסטורה שעשיתי עם מלחם שעבה. מלחם שעבה הוא משהו, הוא עובד על חום, ואותו אפשר למעשה לקחת את השעבה ולשחק איתה איך שאני רוצה. מאוד קל ויפה ומעניין. כאן יש טבעת חותם, טבעת שבתוכה צריך להגיע המטבע, מאוד יפה, אבל אם תסתכלו, אתם רואים, אין לי פה עובי, הדבר הזה עדיין לא מרוקן, תראו את הצבע, זה דבר שהוא לא צריך להיות, כי המשקל של המתכת של הדבר הזה יהיה מאוד מאוד כבד, כן? יש לנו גם עוד טבעת, כמו טבעת נישואים, אירוסים, איך שרוצים לקרוא לזה, עוד דוגמאות של טבעות, כאן זה עוד טבעת שבחלק העליון שלנו יש לנו חותמת, שילבתי למעשה מהשעבה הקשה ולקחתי השעבה הרכה שבעזרתה עשיתי שבלונה של חותמת של הבן אדם ומזה אני הולך אחרי זה ליצוק וליצור מזה טבעת. בנוסף לזה, הנה תסתכלו עוד דוגמאות, אפשר להגיע לדברים מאוד מאוד יפים, הרעיון גם זה להראות ללקוח איך זה הולך לראות, זה מאוד קל ומאוד יפה. יש לנו עוד דברים שאנחנו משתמשים איתם ויש לנו כל מיני מה שנקרא חוטי שעבה. חוטי שעבה יש לנו אותם בפרופילים עגולים, חצי עגולים, רחבים, צרים, איתם אפשר לעשות למעשה צמות, אפשר, החומר הזה הוא ממש קל, הוא ממש ממש רך. אפשר להגיע אותו לדברים בצ'יק צ'אק, להראות ללקוח איך הדבר הזה הולך להיראות, הנה טבעת, את זה אני יכול לקחת, לשלוח את זה ליציקה. בנוסף לזה, אנחנו נלמד איך משתמשים בכלים של השעבה. יש לנו פצירות מיוחדות לשעבה, יש לנו כל מיני גלפים שמשתמשים איתם לשעבה בשביל לרוקן את החומר, בשביל לפסל את החומר. יש לנו מה שנקרא מציפורן. מציפורן הוא מכשיר מאוד גאוני, המטרה שלו זה למעשה לבדוק לנו את העובי של החומר שאנחנו עובדים איתו, כן? כמו שאמרתי, מאוד מאוד חשוב לעבוד בשעבה לפי העובי, אז אני מעדיף שהעובי של המתכת שלי יהיה לי 0.8 מילימטר עד מילימטר. לא יותר מזה, אם אני רוצה שהדבר יהיה לי טוב ויפה, כן?
אז זה דוגמאות של דברים שאנחנו מכינים בקורס השעבה שלנו, כן? קורס מאוד מקצועי, עם ידע מאוד מאוד מקצועי. יש לכם הרבה דברים לעשות שם, תלמדו הרבה מאוד דברים, יהיה לכם ממש, תצאו ממש עם קולקציה של דברים שעשיתם בעצמכם, ומזה תוכלו להתקדם הלאה. אז אני מזמין אתכם, מי שרוצה להירשם לקורס צופות, או זה מעניין אותו לקורס שעבה, סליחה, אז תשאירו את הפרטים שלכם כאן למטה, ואנחנו נחזור לכם בהקדם, בסדר? אז שיהיה בהצלחה, ונשמח לשמוע גם שאלות אם יש לכם. ביי ולהתראות.